ברוכות הבאות לכנס המרכזי להתוועדות מלווה מלכה מיוחדת לאורחות של הרבי. בנות יקרות, מבקשים לומר שיינתן זמן לצילומים בסוף. אנחנו מזמינות את כל הבנות לשבת. בנות, נשים, מכל הקבוצות. יש לנו קבוצה מיוחדת במיוחד שהגיעה להיות עם הרבי בימי החנוכה ולקבל עליהם עול תורה ומצוות במקום הקדוש ביותר לקראת השלב המשמעותי והחשוב בחיים שלהם. לקריאת הפרק של הרבי אני מזמינה את בת המצווה נאוה הודיה שופן מבית חנה בצפת. בבקשה נאוה הודיה, כולנו נעמוד לקריאת הפרק של הרבי. אהבתי כי ישמע אדוני את קולי תחנוני, כי איתה אוזנו לי ובימי אקרא. אפפוני חבלי מוות ומצרי שאול מצאוני, צרה ויגון אמצא, ובשם אדוני אקרא. אנא אדוני מלטה נפשי, חנון אדוני וצדיק, ואלוהינו מרחם. שומר פתאים אדוני, דלותי ולי יושיע. שובי נפשי למנוחייכי, כי אדוני גמל עלייכי. כי חילצת נפשי ממוות, את עיני מן דמעה, את רגלי מדחי. אתלך לפני אדוני בארצות החיים. האמנתי כי ידבר, אני עניתי מאוד. אני אמרתי בחופזי, כל אדם כוזב. מה אשיב לאדוני? כל תגמולו היא עליי. כוס ישועות אשא, ובשם אדוני אקרא. נדרי לאדוני ישלם, נגדה נע לכל עמו. יקר בעיני אדוני, המבטל החסידיו. אנא אדוני, כי אני עבדך, אני עבדך בין המתך. פיתחת למוסריי, לך אסבח זבח תודה, ובשם אדוני אקרא. נדרי לאדוני השלם, נגדה ענה לכל עמו, בחצרות בית אדוני ותוכרי ירושלים, הללויה. הפרק של הרבנית. הללו את אדוני כל גויים, שבחו כל האומים. כי גבר עלינו חסדו, ואמת אדוני לעולם, הללויה. יחי אדוננו מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. כדאי שנזכור כולנו שאנחנו נמצאות עכשיו בבית הכנסת, בית המדרש ובית מעשים טובים של הרבי מלך המשיח, שזאת הזדמנות מצוינת לכל אחת ואחת מאיתנו שזכתה להיקרא ולבוא אל המלך. כל אחת ואחת שנמצאת פה
לא סתם הגיעה, זכתה בזכות מיוחדת שהרבה הזמין אותה לבוא לקבל כוחות בימים המאירים של חג החנוכה. לא בכל יום ניתנת לנו אנשים ההזדמנות המיוחדת להיות פה במקום הכל כך מקודש, וזה רגע מרגש, מרומם ובעיקר מחייב. בעוד ימים ספורים תחזור כל אחת מאיתנו, כל אחת מהזוכות להיות ביחד עם הרבי בימי חנוכה, כל אחת תשוב למקומה, למקום שליחותה. כן, גם בית הספר היסודי שאני לומדת בו הוא מקום שליחות, בטח בית הספר התיכון, בטח השכונה, הבית, הגן שלי, הכיתה שלי, החברה שאני איתה בקשר, כל אחת ואחת חוזרת למקום שליחותה. כאן במקום הזה אנחנו צריכות לזכור ולהתחייב לרבה שמי שהייתה פה לא חוזרת אותו הדבר. מי שזכתה להיות בחנוכה אצל הרבה חוזרת בת שליחה, אישה חדורה בעניינים של הרבה, חדורה בשליחות של הרבה. כל אחת שזכתה זכות גדולה שהיא גם מחייבת. כל אחת מאיתנו שבעוד כמה ימים תחזור חזרה, תחשוב עכשיו על דבר אחד שבעזרת השם היא מקבלת על עצמה בלי נדר להוסיף בעניין אחד כדי לזרז את התגלותו השלמה של הרבה. הרבה בדבר מלכות של השבוע, פרשת מקץ, מסיים את השיחה עם ברכה ובקשה שהקדוש ברוך הוא כבר ייתן לנו מעות חנוכה שיהודים מחכים להם כל כך הרבה שנים, ותכף ומיד יגאל אותנו ביחד עם כל עם ישראל בגאולה האמיתית והשלמה. בעזרת השם עוד בחנוכה נזכה לראות מלך ביופיו תחזנה עינינו, וכדי שאנחנו נזכה וכדי לזרז את ההתגלות של הרבי בעוד רגע אחד, בעוד שנייה אחת, כל אחת מאיתנו תחשוב במה היא יכולה להוסיף, במה היא יכולה להיעדר. עוד שיעור חיטת, עוד שיעור דבר מלכוס שיקום באיזשהו מקום, התחזקות בלימוד ענייני גאולה ומשיח, קבלה טובה בענייני צניעות, באהבת ישראל, כל אחת ואחת במה שמתאים לה, במבצועים הקדושים של הרבה, לצאת עוד פעם למבצע נשק, לדבר עם עוד יהודיה להוסיף בירת שמיים, להתייחס לעוד תלמידה בעבודה, כל דבר כזה מקרב את ההתגלות של הרבה בעוד רגע אחד. יהי רצון שבעזרת השם מכאן, מהמעמד הזה, בזכות נשים צדקניות, נגלו אבותינו ממצרים, וכולנו יודעות שבחנוכה הזה, זה משהו שלא הספקתי להגיד אותו למישהו שהוא משמעותי בהחלטות. אבל אנחנו יודעות שבחנוכה הזה היה צריך להיות הפוך. אנחנו היינו צריכים להיות פה, יש להם הרבה מקום פנוי, ושם צפוף. שם היו צריכים להיות הגברים, ואנחנו היינו צריכים להיות פה בחנוכה הזה, כי היה צפוף לנו שם. אז בעזרת השם, מכאן ממש לעזרת הנשים, בבית המקדש, והרי במלך המשיח בראשנו, תכף ומיד ממש. אנחנו רוצות להזמין לדברי חיזוק והעמקה את הרב זילברשטרום, רב בית כנסת שיקון חב"ד בירושלים, שהגיע במיוחד לדבר בפנינו עכשיו. בבקשה, הרב זילברשטרום.
אפתח שני דברים. ציוונו רבותינו, פותחים בברכה, שבוע טוב, חנוכה שמח, ופותחים בדבר מלכות. יצא לי כבר השבוע על קבוצה מתוך אלו שיושבות כאן, לשבת איתם, ואני נוהג, והרבה נוהגים, וממליץ לכולם, כל יום, לפתוח איגרת קודש של הרבי, חוץ מאשר כתיבה, כי ברוב הימים, תלוי בי, האיגרת היא אורים ותומים, או למה שהיה או למה שיהיה. ובשבוע החולף, אחרי שגמרתי שיעור, פתחתי איגרת קודש שהיה בסמיכות חלק י"ז, והרבי פונה שם לנשי ובנות חב"ד בתאריך של א' סיוון, והרבי מתחיל, אפתח את המכתב בלשון המובא דורי דורות לכל המשתתפות בכינוס ברוכות הבאות בשם השם. והרבי ממשיך, כיוון שהתאריך של א' ניסן ראש חודש השלישי, וגם אנחנו עכשיו בחנוכה, כסלו הוא החודש השלישי מתחילת השנה, מקביל, כותב הרבי, באו והתייצבו נגד ההר לקבל תורת משה. זה נעשה בויחן באחדות כל הקבוצות יחד, כדי לקבל מתורת משה. זה הייתה הכנה לאהבת התורה ואהבת השם. וחב"ד עושה את זה חדור בחום חסידי, בחיות חסידי ובשמחה חסידית. לכן כל כך מתאים כמה וכמה קבוצות, כולם באותו בית הכנסת, תחת ברכינו אבינו, כולנו כאחד, בחום, בשמחה החסידית, להתאסף ביחד. כמה הרבי שמח לראות כל אחת מכם, אחרי שאבי עליו השלום הגיע לרבי, בעקבות כך, אחרי כמה שנים, האמא הגיעה, שנתיים אחר כך, וכשאמא שתחיה נכנסה ליחידות, הרבי פתח, אני שמח להכיר עוד ענף מהמשפחה, את האישה, את עקרת הבית. ואין ספק שהמילים האלה הם נצחיים, עוד אישה, עוד בת, עוד עקרת הבית, עוד ילדה שהגיעה לרבי, כמה הרבי שמח להכיר ולראות, כשם שבא לראות כך בא להיראות. אבל, הייתי מוסיף, המשפיע הידוע, רב מנדל פוטרפס, זכיתי ללמוד אצלו, סיפר, מאז שהוא עמד על דעתו, כשהוא היה ילד בן 8, עוד האמא לקחה אותו לרבי הרש"ב, זה פעם אחרת. מאז שהוא היה בחור, כל שנה ושנה הוא נסע לרבי, אם זה לרבי לרייץ ואחר כך לרבי שלנו, נשיא דורנו, חוץ מהשנים הרבות שהוא ישב בבית הסוהר והוא לא יכל לנסוע. אחד השנים בתקופת הרבי הרייץ הוא אסף פה, היה יתום, שמו היה רב מנחם מנדל, בן רבי מנחם מנדל. הוא לא הכיר את אבא שלו אף פעם. והוא עבד קשה כל השנה, כדי שיהיה לו כסף, והוא לא יכול להיות שתשרי הוא לא יהיה אצל הרבי. ובישיבה הוא היה תמיד חוזר על הפתגם, רבי לא שנה, חיה מניין לו. הגמרא מתייחסת, אם רבינו הקדוש לא לימד,
איך תלמידו רבי חייא ידע את החומר. פרשו חסידים, רבי לא להיות בשנה, איך יהיה לי חיות כל השנה? והוא היה מגיע כל שנה. שנה אחת הוא מספר, היה מוכן אצלו כבר כסף לנסוע אל הרבי. רבי רייץ, בסוס, בעגלה, איך שנסעו אז. והנה מגיע ראש חודש אלול, ועוד יהודי רצה לנסוע לרבי הרייץ, אבל הוא לא היה כזה מחושב מראש איך לנסוע, ולא היה לו כסף לנסוע. מה הוא עשה? היהודי הזה ישב כאן בהתוועדות, הכרתי אותו, את חתנו כולם מכירים, המזכיר רבי לייבל גרונר. חתנו היה רבי צמח גורביץ'. האבא שלו מפורסם רבי יצחק גורביץ', בשפה החסידית איצ'דר מסמית. נכנס רבי צמח לחדר של האבא שלו רבי יצחק מסמית, הוציא ספר חסידות, כתב יד, זה מה שהיה אז, לא של הרבי, כתב יד מעתיקים, ונכנס לישיבה, לבית הכנסת, והוא שואל מי רוצה לקנות ספר חסידות. למי היה כסף לקנות? למי היה ספרים? רב מנדל היה לו כסף, שהוא הכין לנסוע אל הרבי, אבל הוא התלבט. אני חייב לנסוע אל הרבי. אבל ספר חסידות, להשיג, למי היה להשיג? זה היה בצדיקים, עוד בתפשין חטט, אבא שלי רצה ללמוד בארץ עם רב לנדו, הוא העתיק בלילה ספר חסידות כדי שהוא יוכל ללמוד איתו. לא היה ספרים. ומדברים על הצדיקים. הנה הזדמנות לקנות ספר חסידות. אבל הכסף מיועד בשביל לנסוע לרבי שהוא אסף אותו כל השנה. החליט ספר חסידות, מראש חודש אלול אני אעבוד כל העבודות השחורות, אני אתקן ביובים, מה שיהיה, אני אשיג כסף לנסוע אל הרבי בתשרי. הוא קם וקנה את הכסף, הוא לקח וקנה את הספר, רב צמח לקח את הכסף ונסע לרבי הרייץ. רב מנדל באותה שנה לא היה עבודה, לא השיג עבודה, ונשאר ולא נסע. אבל היה לו ביכל חסידס. נכנס לבית הכנסת, יושב עם הספר ולומד בו. רבי יצחק מסמית, הוא היה שדר, מגיע לבית לסוכות, חול המועד, נכנס לבית הכנסת, והוא רואה מרחוק בחור מתעמק בחסידות, מאוד עניין אותו, הוא רואה ספר חסידות, כתב יד, אבל האותיות היו מוכרות לו. הוא אומר, מנדל, מה זה הספר? זה שלי. מה זה הספר? ספר שלי. זה נדמה לי מוכר לי, זה מהספרייה שלי. זה לא מעניין אותי, אומר מנדל, אני קניתי את זה. אומר, תן לי רגע, אני אראה לך בדף השער, כתוב יצחק אורביץ, זה שלי. זה לא מעניין אותי, אם אתה רוצה, תיקח את הבן שלך לדין תורה. אבל הוא לקח את זה ממני, אי אפשר לגנוב ספר מאבא. זה שלי, קניתי את זה, אני לא רוצה לדבר איתך, נהיה צעקות. הם החליטו, הם הולכים לדין תורה, לזה שניהם הסכימו. כל אחד יציע את הטענות לפני הרב. אומר רבי יצחק לרב מנדל, תקשיב, במקום ללכת לרב, שנינו, בוא נסתדר. אני אגיד את הטענות שלי, אתה את שלך, נסתדר, מה שהרב יעשה, אנחנו יכולים לבד לעשות. רבי יצחק היה... אומר רבי יצחק, זה ספר שלי, שייך אליי, כתוב את הספר, בן לא יכול להיכנס לקחת את זה מאבא. אומר רב מנדל, אני קניתי את זה, שילמתי מחיר מלא וזה שלי. אומר רב יצחק, זה הסיפור, כמה זה עלה לך? אומר, בוא נגיד 200 רובל, זה הסיפור, אני משלם לך 200 רובל. נזעק רב מנדל, לא, זה לא 200 רובל,
זה 200 רובל שאספתי כל השנה, תמצית דמי נתתי כדי לחסוך לנסוע לרבי. אי אפשר לשלם את זה. אמר לו רבי שתחזיק את הספר. אין לי ספק. יש כאן הרבה שבאו עכשיו השנה, ובשביל זה הם חסכו מפת לחמם, עבדו שעות נוספות, זה לא כסף, באו עם הנשמה, להתחבר עם הנשמה, עם הנשמה של הרבי, עם הרבי שהראש שלנו, הנשמה שלנו, היחידה שלנו. אין ערך בעולם להבין מה זה שמישהו בא להיות אצל הרבי. באנו לחג חנוכה. בחג חנוכה אנחנו מדליקות, שומעים, מדליקות, על פתח הבית מבחוץ. מהו נר חנוכה? הנר חנוכה מורכב משלושה דברים. אחד בלי השני לא הולך. יש לו פתילה, יש שמן, שניהם נמצאים בתוך הכלי, שהוא נקרא נר, בעטיבו את הנרות. בתוך הכלי הזה מכניסים פתילה. הפתילה לבד, אם נדליק אותה, היא תשרף מיידית. צריך לטבול אותה בתוך השמן. השמן נדלק לבד, זה מדורה, זה נשרף מיד. כדי שיהיה נר חנוכה, הפתילה צריכה להיות בתוך השמן. שניהם יחד בתוך הכלי. מהו הנר הזה? במאמר הרבי שואל, פעם כתוב נר השם נשמת אדם. הנר הוא הנשמה של היהודי. פעם כתוב נר מצווה ותורה אור. הנר והמצוות שהקדוש ברוך הוא אמר לנו לקיים. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, תשמור אתה על הנר שלי, על הנר מצווה, אני אשמור את הנר שלך, את נר השם נשמת אדם. מהו הנר הזה, אומר הרבי במאמר? הפתילה נשרפת. הגוף של האדם, המידות שלו, יש להם התלהבות, יש להם שריפה, והשמן נותן להם כדי שהיא לא תשרף ולא תיכלל מהר. הפתילה, הגוף של האדם, שמן על ראשך אל יחסר, כשיש את הקיום המצוות, לגוף האדם, הפתילה של האדם, הנר השם נשמת אדם, בוערת כמו שצריך. יש פתילה שדוחה את האש. יש פתילה כמו רטובה, במה מדליקין ובמה אין מדליקין. היא מסכסכת, קצת בוערת, קצת לא. לזמנים, אחרי זה היא נכבט מהר. ויש פתילה ספוגה בשמן שבוערת יפה. ישנם כאלה, אומר הרבי, שמתעוררות מפעם לפעם, מגיע ראש השנה, כיפור, התוועדות, יש התעוררות שאחר כך זה דואך. ישנם כאלה חס ושלום שדוחים את זה. הם יכולים להיות, יש דברים שהם דוחים, מגיע למצוות מסוימות, להנהגות מסוימות, שהן לא קולטות את הדבר. זה צריך להיות משולב בשמן, וצריך להיות בכלי, הכלי זה הקביעות. הקביעות של שיעורי תורה, ההידור בקיום המצוות, אבל עוד פרט אחד צריך להיות בנר. נר שיהיה עם השמן ועם הפתילה, אם לא יהיה לו אוויר, חמצן, אז אפשר לשים את היד או משהו אחר על השקוס עם השמן והוא יחבא. האדם היהודי שספוג בתורה ובמצוות חייב להיות באוויר של תורה ביראת שמיים. חס ושלום, לא להיות באוויר ובאווירה שזה גורם לנו לדחות
מנהג מסוים, הידור מסוים, הנהגה שמתאימה לבן או לבת ישראל. זה אנחנו לוקחים כאן על התורה, על השיעורים, על המצוות, אבל את נר החנוכה אנחנו לא מדליקים רק בבית, אלא על פתח הבית מבחוץ. כאשר עוזבים את בית המקדש, כאשר כל אחת תגיע לביתה הפרטי, היא תמשיך שם בהחלטה החזקה שלקחנו כאן, כשאנחנו בתוך האוויר הזה של בית חיינו, שכל העולם תל תלפיות אל המקום הזה. זה המקום שמפיץ ונותן אור ומחמם את כל המקום בעולם. כל שליח של הרבי בכל קצה בעולם, בכל בית בישראל שמגיע האור והתורה של הרבי. זה התפקיד שלנו, לנו לעצמנו, ואת הפתח הבית מבחוץ, את מי שאנחנו עוד נכניס תחת כנפי השכינה, תחת הדגל של הרבי, התורה שלו, הנהגות שלו, וכל מה שהרבי שאף מכל אחד ואחת מישראל. כולנו מתפללות יום ולילה על הגאולה השלימה. שאלה אותי היום אחת, לא בדקתי מי יושבת פה, אני גם לא אזכור בינקו. אנחנו כל כך הרבה מתפללים, מבקשים ברכות, מביקשו ברכות ומבקשים עד היום מהרבי, וכל כך הרבה סיפורים איך שהכל מתקיים. איפה הבקשה הכללית על הגאולה הכללית? שאלה שאין עליה תשובה, אבל אחד השליחים של הרבי, רבי יצחק מאיר ליפשיץ, סיפר לי, הוא שליח כאן בארצות הברית, והוא שליח במקום, יש שם גם בית כלא במקום ליד הבית חב"ד, והוא הולך לבקר במקום ההוא כל שבוע לתת שיעור. להוציא אותם מהכלא הוא יכול פעם אחד בהדלקת מנורה ליד בית חב"ד, הדלקה ציבורית, הוא מוציא אותם מהכלא אל הבית חב"ד. כל שבוע הוא נכנס לתוכו לתת שיעור. ביום כיפור, בראש השנה, הוא עם המשפחה מקבל חדר בבית הכלא. ביום הכיפורים הוא בא לבד, מקבל חדר במקום, הוא השליח ציבור, הוא הבעל קורא, הוא הבעל שחרית, מוסף, מנחה, נעילה, הכל. יש שם 40-50 ישראלים מתוך כמה מאות. לפני נעילה, הוא הסתובב אל הציבור ואומר להם כך, חברים, אנחנו הולכים לקראת נעילה לבקש מהקדוש ברוך הוא שני דברים, סליחה על השנה הקודמת, וחתימה טובה על השנה הבאה. למה? למה שיסלח לנו? למה שייתן לנו חתימה טובה? עשינו משהו? אני נותן לכם מיצה. דקה דומיה, כל אחד מקבל החלטה קטנה שהוא יכול לקיים טובה, ועם זה ניגש לנעילה. גם אני אעשה את זה, אומר. קחו החלטה טובה שאתם יכולים אותה לקיים. הסתובבתי, לקחתי החלטה, כולם ראיתי את הרצינות עליהם, אשרי יושבי ביתך, התחלתי נעילה. סיימתי נעילה, ערבית, הבדלה, כל אחד הלך לשתות את הקפה, מוצא הצום, כולם צמו, והוא נשאר בחדר לסדר, אסף את הסידורים, את המחזורים, ניגש אליו אדם, רבי, תעזור לי לקיים את ההחלטה שלי, ברצון, בכבוד, מה לקחת? זה פרטי אישי, אל תגיד לי, לא, לא, אני רוצה את העזרה שלך. לקחתי החלטה לשמור שבת. מה? שבת? 39 מלאכות? מצוות עשה? למה? למה לקחת את זה? תיקח תפילין, אני אעזור לך, אני אלמד אותך איך להניח. רבי,
אתה אמרת שכל ייקח החלטה, זה אני לקחתי. למה? כי אני זוכר את הסבתא מדליקה נרות שבת. אם יש לך בעיה עם הקדוש ברוך הוא, תביא לי ממנו הנחה. אני את זה לקחתי לקדוש ברוך הוא. שליח רשו ערוץ הדם. הוא אמר, אני כל שבוע כשאני מלמד עכשיו, אלמד הלכות שבת. והוא הביא לו ספרון באנגלית על הלכות שבת, ואת זה הם ילמדו. 4-5 שבועות. שבוע שישי הוא לא נמצא. אולי לא מרגיש טוב. שבוע שביעי הוא שוב לא נמצא. שאל, מה קורה? איפה? אמרו, הוא יצא מבית הסוהר. מה? שנתיים הוא צריך לשבת. הוא חייב את הטלפון, קיבל. אומר, רבי, הבית הבעל, כל שבוע למדתי הלכה, מלאכה אחת. פעם קראתי מההקדמה. ואני קורא בהקדמה באנגלית, אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות, מיד נגלים. אמרתי לעצמי, מיד נגלים עם ישראל, לא יודע בדיוק. אבל הגאולה שלי, אם אני אשמור שתי שבתות, למה שאני לא אגאל? כך אומרים חז"ל. חרשתי את הספר מיום ראשון עד שבת, כמה שיכלתי. כל מה שהבנתי קיימתי, אחרי שבועיים קיבלתי החוצה. כולנו מתפללים על הגאולה הכללית, אבל האור הקטן הזה שניקח, בפנים, לא רק בחוץ, בתוך הבית, וגם על פתח ביתו מבחוץ, אין אחד שלא צריך ישועה פרטית, והאורות הקטנים האלה שהם גדולים, הם נפחים למדורה, הם יביאו גם את הגאולה הכללית. אני אסיים. עקבתי אחרי הרבי הרבה. מדי הרבה אולי. פעם אחת, בכפר חב"ד, היה מישהו שלא הרגיש טוב. צורה חריפה ביותר. עשו עליו ימי תפילה. פעם אחת בבית הכנסת, עוד לפני בית מנחם, בית הכנסת הגיעו כולם, גזרו תענית בכפר חב"ד, חצי יום כולם צמו, מי שלא צם פדה את זה בכסף. כל אחד מהכפר, בבית הכנסת, כתבו פן, ושלחו לרבי לעורר רחמים על אותו חולה שהיה צריך רפואה שלמה. מי יישא לרבי להביא את הפנים לפה? חשבו פעמיים, עם גורל או בלי, אבל זה מובן שהשליח היה הרב החסיד הנודע רב ברקחן. הייתי אז פה. ידענו שרב ברקחן מגיע לכאן עם הפדיונות, עם החבילה שכל כפר חב"ד מתוך תענית ותשובה כתבו לרב. ידענו, עקבתי. הרב ברקחן מגיע, והרבי יוצא לתפילת מנחה ונפגש עם רב ברקח שהוא עומד עם המכתבים. הרבי אומר לו, תיסע עם זה לאוהל, אחרי זה תחזיר לי את זה. הוא נסע. למחרת היה חנוכה או ראש חודש או שניהם, חיוב לא מתפלל לפני העמוד, אבל חס ושלום מתפלל כל השנה, לא ביום שיש הלל. מי ניגש לעמוד? רב ברקחן. ניגש לעמוד, בעל תפילה. הסדר היה שהרבי מגיע אז, באותם שנים, לקריאת התורה. כשהגיע אחרי תפילת עמידה, מתחילים הלל, המזכיר הספיק לנסוע לבית של הרבי ולהביא אותו לקראת סיום הלל. הרבי נכנס לחדר, לובש את הגרטל, נכנס לקריאת התורה, זה היה הסדר. התחילו הלל, המזכיר נוסע, המזכיר חוזר, אבל את ההלל אומר רב ברקחן, מי שיכיר אותו. רב ברקה אמר את זה עם התעוררות מיוחדת, עם קולות מיוחדים, בכל כוחו, בכל כוונתו. והנה אני עומד ב-770 בבית הכנסת, והרבי מגיע, עולה בכניסה הראשית. הצעדים של הרבי, הזריזות ושמירת הזמן, כל שנייה הייתה מחושבת.
כשהרבי צעד מהמכונית הצבסמתי, מהכיס האחורי הוא הוציא את המפתח, והוא כבר החזיק אותו מכוון, שכשהוא מגיע אל הדלת הוא מכניס ונפתח, שלא יצטרך לעמוד מול הדלת. הרבי מגיע עם המפתח, נכנס, החדר לפני היחידות, לפני החדר של הרבי נקרא גן עדן התחתון. כי החדר של הרבי נקרא גן עדן העליון, קודש הקודשים. הרבי מכניס את המפתח לחדר. ורברקה בבית הכנסת מתפלל, הלל. זה הימוס השם נוגילו ונשמחו בי. כולם שמעו. והרבי עם המפתח בדלת שלו. נשאר לעמוד. לענות עם הבעל תפילה, אונו השם אישי אונו, ארבע עניות, אנא השם אושי אנא, ועוד פעם פעמיים, אנא השם מצליח אנא. לא אשכח. הרי הוא עומד בגן עדן התחתון, יש לו את המפתח להיכנס לגן עדן העליון. אין לו בעיה. הוא נשאר לעמוד איתנו, לשמוע, את הזעקה שחסיד שיהודי מתפלל, אונו השם אישי אונו, אונו השם מצליח אונו. ומי לא זקוק לברכה ולישועה? והרבי שומע תפילה ובקשה של כל אחד, מביא אותה לאן שהוא צריך ומברך ומאחל לכל אחד. ואני רוצה לסיים. לפני 40 שנה, היום בערב, אחרי המאורע של ההתקף לב, שזה היה במקום של הרבי. הרבי ירד פעם ראשונה למקום הזה, בהתוועדות יוטט כסלב. אבל המקום שלו, עוד לא הגיע. הוא הגיע לכאן והוא חזר. חנוכה תפשין למתחת. פעם ראשונה שהרבי בהתרגשות ראינו איך שהרבי חוזר להאיר פני המזרח. אחרי הדלקת הנרות. שרים, המנורה הייתה במקום, מנורה אחרת. על ניסיך, על נפלאיסיך, על ישוע ישך, שעשה בימים ההם. מה זה אמר לנו? מה זה אמר לחסידים? הניסיך, נפלאותיך, ישועותיך, שהרבי כאן איתנו במקומו חזר מי שמחת תורה הוא לא היה. הייתי נועז, רקדנו במקום, והרבי מחא כפיים. אמרתי לחבר, בוא נעשה משהו. עזות קצת, אני גם עד היום אז פנים. אמרתי, בוא נעשה ריקוד, הרבי איתנו כאן. סבנסמתי במקום הזה אף פעם לא רקדו, רקדו במקום, מי שרואה את הוידאו, והרבי דיבר על זה פעם, אין מקום לרקוד, לא בשמחת תורה, לא יוטט כסלב, אף פעם. פה לא רקדו כך, איפה יש מקום פה לרקוד? הקהל לא היה כל כך צפוף. אמרתי, בוא נעשה ריקוד. התחלתי ריקוד. המזכירים צעקו עליי, עוד אנשים, אתה מכביד על הרבי. המשכתי, והרבי המשיך. והנאה של הרבי הייתה כל כך, נדמה לי פעם אחת, שפה רקדו במעגלים בסמסמתים. הרגשתי לא כל כך טוב באותה תקופה. העיגולים היו כל כך חזקים, כאלה הקפות, המשך של שמחת תורה, אבל גם בשמחת תורה לא רקדו כך. עד שיצאתי מהמעגל, ואכלתי. והבימה עוד לא הייתה אז, רק בתשרי, ורציתי לראות את הרבי. הלכתי אחורה, עליתי על ספסל. באותו רגע, הרבי פונה אליי, הוא עושה לי, אל תהיה לי בולט פה. כנס בפנים! רבי, פה אנחנו מתפללים. פה אנחנו אומרים עכשיו, באותו רגע, אני אומר לך 40 שנה, מחכים לראות את הרבי, בעיני בשר מגיע למקום שלו, ויחד לוקח את כולם לירושלים, והמעגלים יהיה
שמהירה ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה. חנוכה שמח. Yeah.
תודה רבה למקהלה. זה הזמן שכולנו, כל אחת יכולה בשקט, אפשר בראש, אפשר בלב, אפשר בפה, בשקט. זה זמן מיוחד של התוועדות, שבת אחים גם יחד, בפרט אתם הבנות שצריכות להתחתן. זה הזמן שנברך בעזרת השם את כל הזקוקים לרפואה שלמה, שיהיה לכולם רפואה שלמה ובריאות איתנה, כל אחד במה שמצטרך, נחת חסידים מהילדים, שלום בית, פרנסה בהרחבה, כל אחת ואחת ומשפחתה במצטרך לה. הכנס הזה והקבוצות המיוחדות שמלוות את השהות כאן ב-770 אצל הרבה לא נוצרים לבד. יש אנשים, נשים ליתר דיוק, שבמסירות נפש, במשך חודשים, יגעות, עמלות, על תוכניות, על התוועדויות, על שיעורים, על כינוסים. זה המקום באמת להזכיר לפחות חלק מהעושים במלאכה. באמת את מנהלת בית מדרש לנשים, הגברת אריאלה בן חיון, את הגברת דבורליה זילברשטרום מצפת, על באמת מסירות נפש כדי שהקבוצות תהיינה כמו שצריך, באחדות. ואני רוצה להזמין באמת את את האחראית על הקבוצות, יושבת ראש ארגון נשי ובנות חב"ד בצפת, שליחת הרבי לצפת עיר הקודש, הרבנית רחל הנדל, שמלווה את הקבוצות באמת במסירות, ואנחנו מברכים אותה מפה שהקדוש ברוך הוא ייתן לה כוחות להמשיך לעשות את השליחות של הרבה מתוך שמחה וטוב לבב, בבשורות טובות, בטוב הנראה והנגלה. הרבנית הנדל, בבקשה. בנות, בבקשה לא להצטלם עכשיו, ההתוועדות שלכם נדחה לאחר כך, וזה לא יאה ליד החנוכיה של הרבה להפריע לאנשים שמתוועדים. אני מחכה לשקט עכשיו. אבל מאוד מרגש לראות את הקהל כאן ב-770, במיוחד שהאורחות של הרבה, הקבוצות הולכות וגדלות, ואנחנו יודעים עד כמה לרבה יש נחת. אני רוצה להתחיל, אני מתחילה וגומרת, אל תדאגו. אני רוצה להתחיל בפשוט תודה רבה לכל אנשים שהגיעו, שאני מרגישה שאני הגעתי לכאן רק בזכותכן. אני מאוד מבינה מה שהרבי תמיד אמר כל השנים, שכל אחת שמגיעה ל-770, כל אחד ואחת, לא רק מביא לעצמו, באותה מידה הוא תורם לרבי, מלך המשיח. הרבי שמח עם כל אחד שבא. אני בכל אופן השנה בטוח הרגשתי שאין לי כוח לנסוע, ובזכותכן הגעתי. אני רוצה להגיד גם עוד משהו שקשור לחנוכה, שבחנוכה מדליקים נרות מי שתשקע חמה. דווקא מי שתשקע חמה, שיש חושך מדליקים נרות, נרות חנוכה, שהם הנרות שיביאו את הגאולה. שני חגים לא יזוזו ולא ינועו כשמשיח בא, חנוכה ופורים.
חנוכה זה שמונה זה מעל הטבע. ומתי מדליקים את הנרות? בלילה. מי שתשכח אמר. וזה מאיר את אור העולם. מתי בא משיח? ששוקעת החמה. החמה שכבר שקעה, בנות. הצרות של עם ישראל כבר הגדישו את השאה. מספיק, עד כאן. שקעה החמה, עכשיו הגיע הזמן לגאולה. חיכו, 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 ירדה, ירדה. עוד בלגנים, עוד צרות לעם ישראל. ועכשיו הגיע הזמן של הגאולה. ודווקא בזאת חנוכה, הרב תמיד צעק. הרב ישב פה, היה כנס, והרב צעק, מצביע על הנרות וביידיש, ואומר, זאת חנוכה. כמה שיש יותר נרות, יש אור יותר גדול. וכל אחד שזכתה להגיע כאן, מהארץ במיוחד, אנחנו בתוך סבל זמדים ומדברים עברית. אם אתם מתאמצות לתרגם, עכשיו מתאמצות קצת אמריקאיות. שכל אחת באמת שהגיעה, שתחזור אחרת. אין כוח יותר לגלות. אנחנו לא מצטערות ולא אבלות. אנחנו רק רוצות להיות בשמחה. וכדי להיות בשמחה, צריך לשמח את עצמך ואת האחרים. כשהייתי אצל הרבי בשנת תשמח, אז הרבי ענה לי תשובה לכל הנשים שהיו איתי, כל יום באו נשים לשאול, הייתה תשובה? הייתה תשובה מהרבי? הייתה תשובה? אמרתי לא. ביום האחרון הייתה תשובה, הרבי אמר שתשמח זה לשמח את עצמו, ואת האחרים. חסידות חב"ד, חסידי וחסידות חב"ד, התפקיד שלהם הוא לשמח את היהודים. תרתי משמע, גם בגשמיות וגם ברוחניות. כשאת מוסיפה נרות, מוסיפה אור בבית, זה משמח. אחד הבנים שלי עכשיו סיפר, שהם הולכים כל ערב, ראיתם את כל הטנקים שעברו? זה צבא שאי אפשר לתאר. הם הולכים לבתים בית, בית. הבן שלי היה לפני כמה ימים, ליד יש לו בית חב"ד במרין פארק, הגיעו לבית, יש שם קושי גדול, ולקושי יש שלושה ילדים, ואשתו הייתה יהודייה, והיא נפטרה. והוא אומר, שהוא רוצה לתת לילדים חינוך יהודי. אז רואים בתמונות איך שהם מדליקים נרות חנוכה עם הילדים הכושים. יש התבוללות מאוד חזקה. מה עושה המשפחה שמגיעה לכזאת משפחה? משמחת אותם. הם באמת יהודים. וכל אחת שתצא מכאן, היא צריכה להיות פרוז'קטור. לא מספיק מה שעשית עד היום. החושך כל כך עבה, עכשיו צריך אור יותר גדול. אני רוצה לתמצת, אבל מאוד ביקשו ממני לספר קצת מהחוויות שלי עם הרבי, מלך המשיח. הייתי כאן הרבה פעמים בחנוכה. זה היה מאוד מיוחד. הרבי עמד ליד הנרות, והסתכל על הנרות, וראינו את הרבי בעולמות עליונים. בתפשין ממחת באמת, זה השנה אחרי שהרבא אמר את ההוראה לעשות משפיעות. ובתפשין ממזי, כשהתחלנו עם זה, התחלנו מאוד ברצינות, כל אחת לקחה משפיעה וכתבנו את זה, אני עשיתי ממש רציני, ואני אספר לכם, אמרו לי לספר סודות, אז אני מספרת קצת, בגלל הטפח ומכסת טפחיים,
הייתי מחנכת של כיתה י"ב 30 וכמה שנים, וכל שנה בקיץ, כשכולם יצאו לפגרה, אני ישבתי וכתבתי על כל תלמידה דוח לרבי. אמרתי, במקום לעשות בי-איי ו-אם-איי, שביחד זה בהמה, את הבהמה הזאת הרחקתי קצת, עשיתי לה שהיה לי יותר זמן, וזה מה שעשיתי, עבודה לרבי. ידעתי שהרבי רוצה להכיר את החסידים. ושמעתי שברוסיה היו משפיעים גדולים שדיווחו על התלמידים בישיבות. אז הייתי מדווחת על התלמידות. איש לא ידע, אף אחד לא ידע מזה, שאחר כך היא הולכת במצלמה אל הרבי, כמובן שאמרתי רק דברים טובים. אבל כאילו כישלונות בינוניים או גדולים, צורה כללית, לא... כשהייתי חוזרת הייתי רוצה, מהרבי, הייתי רוצה להביא מתנות לתלמידות. הייתי קשורה אליהם, הייתי קונה להם את משהו מהרבי. כשיצא דוח המושפעות, אז חשבתי אני אביא לדוח את המושפעות. מה מצבם, נשים, מה הן רוצות. וחשבתי, מה, אני אלך לקנות להם מתנות, מה זה, תלמידות? לא. והגעתי ל-770, לחנוכה, נכנסתי למזכירות, ואני אומרת לאחד המזכירים, יש לי דוח גדול של מושפעות, האם נכתוב לרבי או לא. אני עשיתי קלסר לפי א' ב'. אז המזכיר אומר, תכתבי, או שהרבי יקרא, או שהוא לא יקרא. אמרתי, סליחה, אני אכתוב, או שהרבי יקרא, שהוא לא יקרא. אז אני לא כותבת, אז לא הבאתי סתם את הדוח. אין בעיה. והקלסר היה במזוודה וזהו. יש לי כלל בשליחות שלי, אני רק 44 שנים שליחה בצפת עיר הקודש, שהרבי שלח אותנו פה ליחידות, ביחידות, שמעזור שנקבל פני משיח צדקנו במירה בעיר הקודש צפת, וכולם יחזרו אלינו. יש לי כלל בשליחות, שמישהי מנדנדת לי, תבואי אליי, תעשיץ לי שיעור אותה, תראי, בצורה קצת נדנודית, אז אני אומרת, זה לא אי. לא אי. ולא צריכים באמת ללכת לשיעור אצלה, אני יודעת מה. אז אני בדרך כלל מקשיבה לנדנוד כזה מעצבן. עמדתי פה בסוף הסבתי כמה פעמים, והיא באה אליי, אומרת, רחל, תבואי אליי הביתה. רוצה להיות איתה. מה? אני צריכה עוד ללכת לבקר גם אנשים פרטיים. והיא לא עוזבת אותי. תבואי אליי הביתה, תבואי אליי הביתה. יום אחד אמרתי, די, אני באה אליה וזהו. לא יודעת מה היא רוצה ממני. אולי משהו אצלה בוער, לא יודעת מה. לא שיעור או משהו, תבואי אליי הביתה. מה, כוס קפה, כוס תה, מה? ואני באתי אליה הביתה. לפי הכלל שהצבתי לעצמי. אתה גר באיסטרן פארקווי, לא רחוק מכאן. מזל שזה לא היה רחוק. ותקשיבו, אני ניגשת, אני באה אליה, היא מוציאה לי מכתב מהרבי. אני לא יודעת איפה המכתב הזה היום, איפה מה, שבו כתוב למה הרבי עשה משפיעות ומשפיעים על נשמות, כל מיני דברים, נשמות כלליות, ובאמת מכתב מה הפחית. אני אומרת לה, למה את נותנת לי את המכתב הזה? שמות חכמה דרך אגב. אז היא אומרת, כי בעלי רצה שאני אתן לך את זה. בעלך מכיר אותי בכלל. למה בעלך רצה שאני אקח את המכתב הזה?
הרב חדקו נתן לו את זה, לא הבנתי בדיוק. וכל כך נבהלתי מהמכתב, שעד היום אני זוכרת איך שנבהלתי, שהבנתי למה באתי אליה. והמשכתי לפטפט את השתיתי, אכלתי מה שלא יודעת בדיוק מה, טסתי ל-770, נכנסתי למזכירות, ופגשתי את הרב גרונר, שיהיה בריא וחזק. הוא היה השליח שלי תמיד. אני אומרת לו, הרב גרונר, יש לי דוח ארוך של מושפעות, לכתוב לרבי או לא? הוא אומר לי ככה, אופן רבן הוט מנישקין רחמונס, שראי ברעין, על רבי לא מרחמים, תכתבי. ואז חשבתי כמה הוא צודק. מה זה יקרא או לא יקרא? הוא יקרא וחצי. אני לא מגזימה, הייתי אז אצל אח שלי בבייסמנט שלו, ישבתי 4 לילות עד אור הבוקר. אז הבאתי את שני הקטנים שלי, דבורה לאה, שהייתה הקטנה בכיתה א', ואח שלה שלפניה, כל שנה הייתי ביה שני ילדים, שהרבי יראה אותם והם יראו את הרבי. וכתבתי ורציתי נורא לגמור ולא הצלחתי. הגיע ערב שבת, את השבת היה היטבת, רציתי כבר להביא את הדוח ולא הספקתי, לא הצלחתי, לא גמרתי. הלכתי מאחורי החלון של הרבי, ואמרתי, רבי, לא גמרתי, קבע שאני אגמור ביום ראשון. יום שני היינו צריכים כבר לנסוע הביתה. יום ראשון בצהריים, הרב גרונר הכניס את המכתבים לרבי, וראיתי גם את הקלסר שלי. פעמיים ביום הרב גרונר הכניס מכתבים, בבוקר ובמנחה. מנחה. למחרת בבוקר יום שני, אני עובדתי עם הילדים, פה בגן עדן התחתון, אנחנו נעשה סיור שם, נראה את זה. אני מחכה לראות הרבי יוצא לתפילה. הרב גרונר פוגש אותי ואומר לי, לא זוכר דוגמה, אמר, רבי צנהנדל, חוב פדיר אסך, אין פרס פון רב. יש לי בשבילך הרבה תשובות מהרבי. את אותה עכשיו או אחר כך? קודם כל אמרתי אחר כך, נבהלתי. התחלתי לבכות, מה זה הקטנה? שאת שבר עליה אמר לי, אמא, למה את בוכה? מה שאנחנו עושים היום? וקיבלנו תשובות מהרבי, ורציתי קודם כל לחכות עד שאני אקבל את התשובות. אחרי התפילה, הכנסתי לחדר של הרב גרונר, הוא אומר לי, תשבי, קודם כל שנו את הלב שאני אשב. היה לי באמת תשובות מאוד מדהימות. מה שאמרתי לכם על תשמח ותשמח, זה היה תיתן לכל אחת ואחת מהמשתתפות בשיעורים. אני יודעת מי השתתפה בשיעורים, תגידו לי איך קוראים לכם, אני אביא לכם תשובה. איפה אני יודעת? הרב רוצה שתתני את התשובה לכל המשתתפות בשיעורים. אמרתי, אני לא יודעת מי זה היה. אבל הוא חיכה לשאלה הזאת, ואני רואה על המדף, אתם תראו את המדף הזה עוד היום. שם גם דפים שאני מכירה אותם קצת. והדפים האלה הם כמו ספר. כאילו דף על דף על דף. אומרת הרב גרונר, מה זה שם? הוא מוריד, אלו הדפים של אנשים המשתתפות בשיעורים. אומרת, יופי, תן לי את זה. לפי זה אני אשלח להם את התשובה. נעים. דוס? נמדרה באופן אויל. אתם שומעות? את הדפים האלה לוקח הרבי לאויל ועומד שעות וקורא ציפור הברכה, שושנה בת יוכבד. היא לא הלכה לישון, היא באה לשיעור תורה.
והוא לא נותן לי את הדפים. כי הרב מקריא דף אחרי דף, הוא עשה את זה כמו ספר. הוא אומר לי, אבל תעלי פה למעלה, בקומה השלישית, יש שם מכונת צילום, קחי את הרשימה הכי גדולה, צלמי אותה, ואת האורגינל תני לי, ואת תקחי את העותק. היה לי מאוד התרגשות ללכת שם למעלה בקומות, ולצלם את זה. בקשר למושפעות, זה מה שרציתי להגיד לכם. בנות, לא עברו 24 שעות. זה היה ממנחה עד שחרס. הרבי קרא מילה במילה. לדעתי גם הרבנית קראה את זה. היה לי קשר עם הרבנית גם, הצדקנית, חיימושקה שניאורסון. והרבי כתב שהיה לו נחת רב מכל הדוח. השואי חלקו, ומה נעים גורלו, וכל מיני מילים ממש מיוחדות. והרבי נתן לי ערימה כזאת של שקלים רמב״ם. שקל חדש ראשון שהיה בארץ, היה שקל עם תמונה של הרמב״ם. הם כבר לא היו בשוק. הרבי נתן לי כזאת ערימה, תיתן לכל אחת ואחת מהמושפעות שלה בארץ הקודש, להיתן צדקה בארץ הקודש. הרב נתן לי מתנה, חשבתי אם לקנות להם מתנה או לא. הרב נתן לי מתנה הכי טובה שבעולם, שאני אחלק לכל אחד רמבה מהרבי, שקל. אחר הרגע מתן גם למשפחה שלי. באתי הביתה עם כזה אור, כזאת שמחה, אבל איך? איך אני אחלק? אני כמו קרוסלה בבית. טלפונים אנשים, מתי? איפה? כל הרי בסדר. חזרתי הביתה, היה בדיוק שבת בוגרות בבית חנה. כל הבוגרות של בית חנה הגיעו לשבת מכל הארץ, ואז שלחתי את הרמב״ם לכל אחת בקבוצות, בארץ אפשר להגיע, וכל אחת קיבלה מתנה מאוד יפה. אלה מהשיעורים ואלה מה... בקיצור, כל מה שאת עושה דבר טוב, זה כתוב. את מקבלת פרס. אני רוצה לסיים שתחשוב לה היטב. אם אין לך משפיעה, חס ושלום שאין לך משפיעה. את עושה מיד משפיעה. אני, אם לבוא לפה או לא, התייעצתי עם המשפיעה שלי מאוד חזק. וכל אחת צריכה להתייעץ עם המשפיעה שלה בדברים חשובים, והרבי נתן פרס על זה. את לא יכולה לחזור הביתה בלי משפיעה. המשפיעה היא הצינור שלך מהרבי. וכל אחת תשתדל גם להיות משפיעה טובה, אם עשו אותה משפיעה לקטנות. השם יעזור שאנחנו נוכל בקרוב ממש לראות את המצבי שלנו, את הרבי מלך המשיח, גואל אותנו מיד, עומד כאן ומביא את כולנו לארץ הקודש, מיד ממש. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. יישר כוח, תודה רבה לרבנית הנדל. אנחנו רוצות לצאת בהצעת החלטה, אנחנו עומדים בתשעין עין ח' 40 שנה משנת תשעין מ' ח', משנת תשמח, 40 שנה לבקשה הנפשית של הרבה, שלכל אחד ואחת יהיה עשה לך רב, רב משפיע לגברים ומשפיעה לנשים. 30 שנה, נכון, תודה. 30 שנה, מתפשין ממחת, תפשין עין חת, 30 שנים שכל אחת בעזרת השם, מי שיש לה משפיעה, שתתייעץ עם המשפיעה שלה,
לגבי החלטה טובה לאחר החזרה מהרבה, ומי שעדיין אין לה משפיעה, שתמנה לעצמה משפיעה, והרבה אמר מישהו שיותר ממנו אפילו בדבר אחד, לא צריך את הסגנית של הרבה שתהיה המשפיעה שלי. מספיק מישהי שיותר ממני במשהו אחד. אז בטח שיש מישהי מתאימה לכל אחת ואחת, אם הרבה ביקש שזאת בקשה נפשית. אני מבקשת להזמין את העומדת בראש בית מדרש לנשים ובנות מזה 28 שנים, 28 כוח שנים, שזכתה לקבל מהרבה עשרות מענות והוראות והדרכות ולניהול השיעורים בבית המדרש, ועד היום מנהלת את השיעורים במשך כל השנה. יש שיעורים ב-770 לנשים, יש אתר, יש קבוצות בחגים השונים. אני מבקשת להזמין את הרבנית אריאלה בן חיון, מנהלת בית המדרש לנשים, ואנחנו מאחלות לה שתזכה בעזרת השם לעמוד בשורה הראשונה לקבל את פני הרבה בהלך המשיח בקרוב ממש. בבקשה, רבנית אריאלה. הלו, אפשר לרדת משם, בבקשה לשבת. לשבת כל אחת במקום שלה. אפשר לשבת, אם לא אתם יכולות לצאת. אוקיי, אני רוצה אני רוצה לתקן קצת בקשר לעניין של המשפיעות. זה לא היה בתשמ"ח, זה היה בתשמ"ז, אחרי דידה נוצה, אחרי ההטבת, הניצחון של הטבת, של הספרים. אז היה משהו גדול ביותר כאן. אתם צריכות לזכור שזה בית מקדש כאן. אז אחרי הטבת, שהיה משהו נפלא ביותר, כל הריקודים וכל השמחה, ובאותו יום שהגיע הרבה לכאן, אחרי שהיה ניצחון, אז אחרי יומיים, אני זוכרת, הרבה ביקש לכתוב כל אחד זה עת רצון, ולכתוב לרבה כל מה שרוצים. וגם העניין הזה להצהיר מהמשפיעה שלך. וגם דבר אחר, השם של המושפעות. זה היה מאוד מאוד קשה, אני בתוך מנהל של מוסד ומשפיעה, מאוד קשה היה לזכור כל השמות של המושפעות. זה אחריות גדולה ביותר. זה הייתה אחריות גדולה לא לשכוח שם של מישהי אחרת. ואני זוכרת שהיה ממש הרגע האחרון, הרבה קיבל את הדוחות, את המכתבים, והוא אמר שאלה שלא נמצאות כאן בקרן הייטס, שילכו למקומות הקדושים ויביאו את השמות של המושפעות, של המושפעים, משהו כזה. זה היה, וזה עת רצון, וזה היה בזיין טבת. עכשיו, השבת הזו, שבת הזו היום, זה הנר החמישי של חנוכה. נר החמישי של חנוכה, וגם השלישי, ובמות הנר החמישי של חנוכה, אלה ימים מאוד מאוד מיוחדים,
מאוד מיוחדים במינם, כי היו הרבה ניסים, אני לא אתחיל לספר על כל הניסים שהיו שם, אבל אני בטוחה שאתם יודעות על זה. זה אחריות גדולה, למשל עכשיו, באתם לכאן, וזה נפלא לראות כשכל אחד בא לתפילות, אתם יכולות לצאת הקבוצה הזו. אתם מסתיק, מדברות. אני חושב שזה, למרות הכל שזה נחמד מאוד, ומאוד חשוב שיש לנו הזכות כאן, אבל צריכים לזכור מה המקום הזה. ואם את צוחקת, אני מאוד מבקשת ממך, אם את יכולה לצאת ולהוציא את המסתיק. כשאנחנו זוכים הרבה להיות כאן אצל הרבי, אז אנחנו מתרגלים כמו בבית, וזה טוב, דבר טוב, אבל בכל זאת, אפילו בבית שלנו, יש מקומות שאנחנו מתנהגים בצורה שונה מאשר ממקום אחר. אז רק תזכרו את זה. אוקיי, זה נורא מרגש, אנחנו פה כל השנה, המוסד שלנו, 28 שנה, ואנחנו מקבלים כל האורחות. יש תופעה מאוד מיוחדת בימינו, במיוחד משנה שעברה, שפשוט הרבה משפחות שלמות, זה מאוד מרגש, שבאות עם כל הילדים, אם זה שמחה של בת מצווה, בר מצווה, ובאים סתם לרבי, וזה כל כך יפה לראות מתפללים, נשארים לשיעורים שלנו, להתוועדויות שלנו, לסמינרים שלנו, של הבית מדרש, וזה לא רק שיש לתשרי גדול של אלפים של בנות ונשים שבאות, או שבועות, הבנות המצווה, זה נפלא ביותר, ועוד כל חנוכה, אבל זה תופעה חדשה משנה שעברה, שיש לנו תשרי כל השנה פה עכשיו. רק תדעו לכם, זה לא רק בחנוכה. בחנוכה, ברוך השם, יש הרבה הרבה יותר, לא כמו בתשרי, אבל אני מאוד מתרגשת לראות התופעה הזו של התקשרות נפלאה מרחוק לרבי, ואני יודעת כמה שזה קשה ויקר להביא משפחות שלמות. לפעמים סתם משפחה שמגיעה, והן באות לתפילות, והן באות לשיעורים. זה משהו נפלא, זה ממש התקשרות של ימות המשיח, וזה מרגש. עכשיו, אני רק מאוד מבקשת שאתם עכשיו באופן מעשי לא לשכוח כל אחד מכם לכתוב לרבי ולהגיש דוח ולהגיד מה השגתם, מה לא השגתם, ולבקש, זה לא משנה אם זה למטה או למעלה, אבל זה מאוד מאוד חשוב. ותכתבו. עכשיו, אני לא מרגישה כל כך טוב, אז קשה לי מאוד להתרגז ולדבר, אני ממש באתי מהמיטה היום, יש לי חום, אז אני רוצה רק להגיד דבר אחד, מאוד יפה, אתם רואים כל הקבוצות האלה שמגיעות, יש אישה אחת שאנחנו רוצים אותה כאן, שהביאה קבוצה, לא הייתי מהראשונים, אבל של צפת כן, הביאה 10 נשים איתה. מי זאת האישה? חני. חני של רחל. חני, אני קשה לי להגיד לה עליה שלום, אבל אני זוכרת, היא באה, או בכסלו או בשבט, אני לא זוכרת, והיא הייתה הראשונה שהביאה קבוצה של 9 או 10 נשים, וניהלה את הקבוצה, היא הייתה אצלנו בוודאי, וזה קשה מאוד לדבר אליה בעבר, ואנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שאנחנו נראה אותה בעיני בשר, בגוף, בנפש, עם יד עכשיו, תחיית המתים, ותחיית המתים הכללית והפרטית. זה רק רציתי להזכיר אותה, שזה היא שהביאה הקבוצה הראשונה, אני חושבת,
שתיבדל לחיים ארוכים לפני האמא שלה. אבל היא באה והביאה 10 נשים בחורף, הביאה אותם, טיפלה בהן וכו'. אז זהו, זה לזכותה. ואני מחלט לרחל ולכל המשפחה רק בשורות טובות, משמחות ובריאות, בזכות כל המעשים שהיא עושה וכל המשפחה והילדים עושים כבר. זהו, רק תזכרו שהרבה דואג לנו ורואים מה שאנחנו עושים. כשאתם שולחים בת או ילדה לתשרי, כשיש לי איזה 2,000 בנות בלהן הרב וכמה מאות נשים, תדאגו להם בכל תקופה שנמצאות כאן שיעשו מה שהן צריכות לעשות, ולבדוק איתם בדיוק ממש מה הן עושות. זה לא פשוט, זה ניו יורק. אז רק הצעה, כי אני כאן ואנחנו מקבלים את כל הנשים והבנות כאן, ואנחנו לא יכולים לשלוט ולבקר מה שהן עושות. ואני מאחלת לכם שיהיה שנה טובה ומתוקה, ושאנחנו נזכה כולנו בשמחה וטוב לבד לעשות את הרצון של הרבי. הוא רואה את הכל ומחכה מאיתנו שאנחנו נדחוף ונגיע באמת לגאולה שלמה בירושלים הר הקודש, עם כל כלל ישראל אחד אחד. שלכם שנה טובה ומתוקה. שוב תזכרו שהלילה ומחר זה נר חמישי, זה יום של ניסים ונפלאות, זה בין תוך הניסים של חנוכה, זה יום מאוד מאוד מיוחד. אז זה יהיה בעזרת השם בשורות טובות ומשמחים לכולכם. שנה טובה, אפשר להגיד שנה טובה. כן. עכשיו אנחנו נגמור, אני תדבר, ואנחנו נגמור עם קצת ניגונים. יישר כוח ותודה רבה לרבנית אריאלה. הקדוש ברוך הוא ימשיך לתת לך הרבה כוחות לנהל את בית המדרש לנשים. ולפני שאנחנו מסיימות עם וידאו של הרבה וניגונים, אני רוצה להודות לגברת דניה דהן שארגנה את הכנס הזה ועוד כמה דברים. יישר כוח גדול. הרבה ישלם לכל אחת ואחת, כי בשמחה תצאו מן הגלות בעזרת השם, כל אחת למקומה, ביחד עם הרבה משיח צדקנו בקרוב ממש. הוידאו. Teile und das Wohre, wo das ist am Liegen, aber der Hof Erscher, wird er können Obmann einer jüdischen Kind, er kommt zu ihm zu gehen und sagt er, sei all sehr richtig, du gehörst zu Zivis Hashem, darfst du der vielen Mikaim sein, der alle Anweisungen von dem Kommandieren schief, Das heißt und kehlen und anheben dich von Teirosecho und Chukeritz in Necha auf Lernen Teire und mit keinem sein Mitzwe ist, aber derweil ist noch nie die Zeit auf der. Also wie du gefühlst dich in Golus und der ganze jüdische Volk gefühlt sich in Golus und dein Melamed und Madrig, der Teacher, und der Madricha gefühlt sich echt in Golus. In dem Loschen, wie mir sagt, auf Chanukah, als er Zeit, wo es Golus, Malchus, Jovo, mir gefühlt sich in Golus,
nicht mit einem eigenen Melech Moschiach, in der Fahr, in der Weile, wart zu, als Moschiach wird kommen und wird erriesnen in dir und dein Teacher und dein Madrich mit deinen Eltern von Golus und wird bringen die Gejulo, ist auch damit wird sein die passende Zeit, also sollen eben lernen Teure und mit keinem sein Mitzweiß, waren Kinder, die mit Korn sterben und wir senden bis am Migdosh mit Maschiachen, mit Mische, mit Ari, mit allen, was haben gelernt, und mit keinem sein Mitzweiß, und es wird nicht sein, keine Sachen verbunden mit Golus. Und beim Juchat, in der Parche von der Teile, was wird angerufen, beschämt mit Kitz. Was mit Kitz in der Tat der Ende, was ist das Gewerb für ein Ende? Als Jesus, was ich gewann, als gehört zu Kehilas Jankiv, woran er gewann, Jankiv sah Kind, Jankiv sah Sohn, ist gewann in einem Matzer, nicht kein Guten, ist gewann aber mit Kate, Chocha viele hat er gefunden dort in Golos Mitzrayim, und in Golos Mitzrayim hat er sich gefunden in Jeb, in Beis HaSear, ist das aber gewähnt mit Kate, als er gekommen ist, zeitens hat er geendet, die Tag, was er gesessen in Jail, wo das wird an allgemeine Anweisung, aber ich hasse, kommt zu gehen der Jesse, und sagt an die Gefinze, Chingolus, entfernten er, als er weiß, auf ihn in dem ersten Possig von Teo, wo dort wird schön erzählt, an der Rebestelle der Beschaffer von den Himmeln und der Erde, allemal, echt in die Zeiten von Golos, macht das nicht den Unterschied, in Folgen, wo der Rebestelle sagt, und speziell noch, an der Rebestelle sagt, dass sie mich geht, Punkt, dass sie wie sie gewähren am Ende, in Jesus, sein dich in Jail. Also ist eine sichere Sache, als er wird sein der Ende von dem mystischen Golos und Punktverkehr, durch und durch, wo sein dich in Golos wird mit Lernen noch mehr Teure und mit keinem sein noch mehr Mitzwes, wird der Mikkeits kommen noch früher. Danach kommt speziell der Teil in der Parche von Schnische bis Revi und der Zeul, an noch seien dich in Mitzrayim, wird erzählt von Schnische bis Revi, an nicht nur der Josef nicht gesessen in Jail, nur den hat er mal Riss genommen von Beis HaSurim, und hat ihn gemacht, den Mischner der Möller, gemacht den größten Menschen nach seien dich in Golos, Achut den Melech, Achut Pari Melech Mitzrayim, aber Pari hat ihm übergegeben die ganze Aufführung, wie er soll sich aufführen, und soll haben echt eine Wirkung auf dem Land darum sich, wo das lernt ein jüdisch Kind, auch noch sein dich in Golos, und nicht Hass wie Scholem, auch der Rebester will, als er ist, soll folgen Goyischkeit, viele Sachen, wie nicht in viele Sachen, der Rebester will, wie der zählt in der Sed, in dem Helik, von der Sedre, als er ist, soll sich fühlen, wie sie darf sich fühlen, nicht nur nämlich, und der, was er gibt, wie uns Jari Barabos hat, die Gesetze von der Land, und die Lodecho le Jori Mishas Jodi Ves Ragle und den Menschen herumen dürfen bei von ihm lernen sich und ihm folgen, nicht Chas Visholem, er folgt sie.
Oh,
Oh.
הלו, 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 הלו. הלו? לא, זה עובד. רגע, אני רוצה להגיד. בבקשה להגיד אמן, רפואה שלמה לסימי בת מזל טוב. אמן. אוקיי. עכשיו? טוב, נשים יקרות, לפני שאנחנו יוצאות, באנו לפה למטרה עיקרית, להביא את הגאולה. והרבי אמר שמספיק שאחד יבקש באמת, ואנחנו פה הרבה, וככה כולם פה עומדים וכולם מתביישים לצעוק. אבל אנחנו לא מתביישים לצעוק כשאנחנו נמצאים בבית, אז בואו נעשה את זה, זה הבית שלנו. כולם יעמדו, אולי תתרחקו קצת שהרבי ככה יוכל להתגלות. בואו לפה כולם, נא לעמוד, וכל אחת שתבקש עכשיו באמת, אנחנו נצעק ביחד את הצעקה המוכרת, אם אפשר להפסיק לדבר. אני מאמינה באמת שזה הרגע המתאים שהרבי יכול להתגלות. אנחנו לא רוצים לחזור הביתה בלי הרבי. אנחנו רוצים לחזור לארץ הקודש על עננים, אז בואו נעצום את העיניים, מי שרוצה לא חייבת, שנמצא את עצמנו, פתחים אותם בבית המקדש. אנחנו נצעק ביחד שלוש פעמים עד מתי מכל הלב. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. עד מסי! עד מסי! עד מסי! רבי תתגלה! אמן! בשלמות, בגלוי, מה שתבקשו. Thank you.
Aliyah. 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 Aliyah.